היי, אני אושרת, מעצבת שמלות קלה וערב ומומחית לסטיילינג בסטודיו תשומת לב. אם הגעת לאתר שלי, זה אומר שיש אירוע חשוב באופק, אז קודם כל, המון מזל טוב. בחירת שמלת קלה הוא תהליך מבלבל בדרך כלל, אבל מסתבר שלאימא ולאחות לא פחות קשה להחליט מה ללבוש לאירוע המרגש. ומה לגבי חגיגת בר מצווה או מסיבת לידה? את הרי חייבת להיראות הכי מושלמת, נכון? מה הכי הכי מתאים לך? ומה הכי יחמיא לך? והאם צריך להתחשב באחרים? לפעמים, מה שאת הכי אוהבת נראה עלייך הרבה פחות מחמיא ממשהו שאולי לא חשבת עליו. ולפעמים את נורא אוהבת משהו ולבת שלך יש משהו אחר להגיד. אז איך מוצאים את האחת? בשביל זה, אני כאן, לרשותך. אחרי שנים של ניסיון ועבודה יומיומית עם נשים, פיתחנו שיטה שמוציאה מהסטודיו שלנו כל יום נשים מאושרות ויפהפיות, שנהנות לא רק מהגשמת החלום שלהן, אלא גם מהדרך ומהחוויה. אז רק בגלל שהגעת לאתר שלי, אני רוצה להעניק לך היום מתנה. סדרה של 3 סרטונים שבה אתן לך טיפים בחינם, שיעזרו לך לבחור את השמלה המושלמת עבורך. מאיפה להתחיל, איך לבחור את המעצבות שלהם תלכי, מה צריך לבדוק בסטודיו, ועוד הרבה טיפים נוספים, וכל זה בלי לעשות טעויות בדרך ובלי לבזבז כל כך הרבה זמן, אנרגיה וכסף. כל מה שצריכה לעשות בשביל לקבל את המתנה שלי, שתקצר לך את הדרך לשמלה המושלמת עבורך, הוא להכניס את השם ואת כתובת המייל שלך בטופס שמופיע כאן ממש לידי. ללחוץ על כפתור האישור והמתנה שלי כבר בדרך אלייך. אני מחכה לך בעמוד הבא. נתראה.